המשנה באבות אומרת, ואז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי וגיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. הרב שלמה וולבה מסביר שארבעת התכונות האלה, אלה ארבעה תכונות שיהודי זקוק להם כדי להגשים את המהות של עצמו. מסביר למה הכוונה. בחור החליט שמעכשיו הוא מתחיל ללכת עם כיפה. מישהו החליט שמהיום הוא מתחיל לעבוד כמו שצריך כדי שלא יפטרו אותו. ההרגשה הראשונית זה, אבל מה יגידו? אני אתחיל, אבל הסתכלו עליי, יגידו, מה קרה? השתגעת? פתאום החלטת שאתה מתחיל ללכת עם כיפה? מה קרה? פתאום התחלת לעבוד? על כל החלטה שבן אדם מחליט בחיים, יהיה אנשים שיקורו מסביב ויגידו לו, תגיד לי, מה קרה לך עכשיו שהתחלת? אומר הרב שלמה וולבה, ואז כנמר, העזות הראשונית צריכה לבוא עם היהודי ביחד בכל החלטה שהוא מקבל. התחלת, תיאז כנמר. אבל אחרי זה מה שקורה, אתה כל הזמן, גם אחרי שהתחלת, אתה כל הזמן עסוק במה יגידו. הם יגידו ככה, הם יגידו אחרת, אנשים יסתכלו עליי, אנשים לא יסתכלו עליי. אומר רב שלמה וולבה, עכשיו הגיע הזמן של קל כנשר. תעזוב את הכל, תעלה רגע מלמעלה ותסתכל מלמעלה על כולם. עכשיו, אחרי שכבר החלטתי את ההחלטה והתחלתי איתה ביחד, אני חייב מה? לעלות, להרים את הראש קדימה ולהתחיל להסתכל מלמעלה על כולם. התכונה הבאה אחרי זה, רץ כצבי. התחלת, הרמת את הראש, תתחיל לרוץ עם מה שעשית. אל תעצור באמצע. אבל מה לעשות? הרבה פעמים אנחנו מתחילים, ואז פתאום באמצע הדרך אנחנו מתעייפים, ולפעמים באה החולשה. אומר הרב שלמה וולבה, עכשיו מגיעה התכונה האחרונה. גיבור כארי, תתגבר על עצמך, תתגבר על הרצונות שלך, תתגבר על המחשבות שלך, ותמשיך לרוץ קדימה.